זה, כמו זה שלי ושלכם, זה גם שלהם, ואנחנו מנסים להגיד להם שהם חלק מעם, עם, עם יהודי, אם הם רוצים להיות, כן? שצריכים לתת להם את ה, את האפשרות לחזור ל, ל, לשורשים שלהם. כן? גם, אותו זמן, אנחנו, יש לנו פה 70 ניצולי שואה, שאנחנו מטפלים בהם, ואנחנו, זה האחריות שלנו, אחריות גדולה, שאנחנו עוזרים להם, ויש להם מקום פה בבניין, והם יושבים פה כל יום, ואנחנו עוזרים להם עם כל מיני חוגים, ויוגה, ופיזיותרפיה, ואוכל, וכל כל, כל הדברים האלה, וגם זה, זה ממש כאילו visitor center, יש לנו מעל 100,000 אנשים באו לבניין הזה ב-2016, זה המספר הזה יעלה ל-120, 130,000, לא יודע, שנה, ואנחנו מנסים להסביר לאנשים ולהיות את האינטרפייס בין היהודים או לא יהודים שבאים מכל העולם לקהילה היהודית פה. מה מעניין פה? קודם כל, שאנחנו, מי היה פה, מישהו פה היה כבר בפולין, יהודה א' או... כן, אז, כן, הרבה שואה, כן? אז מה מעניין פה? במקום שיש הרבה אירופה, שיש הרבה אנטישמיות, ואתם יודעים, לא רק פריז ובלגיה וזה, אלא שוודיה, וכאילו המדינות הטובות, עכשיו קשה להיות יהודי, כאילו לא, לא כל כך טוב להסתובב עם כיפה. פה בפולין זה דווקא הולך בכיוון אחר. כן, שמתם לב, השער פתוח פה, כן, דלת פתוחה, אף אחד פה לא בדק את התיקים. כאילו, ממש המקום, כאילו, הייתי אומר, כמעט המקום היחיד באירופה שהיהודים המקומיים מרגישים כזה נוח לשאול את הדלת פתוחה, זה פה בפולין, דווקא פה בפולין. זה אומר משהו, זה אומר, זה לא סתם איפשהו יוון וזה, זה מקום, זה ליד אושוויץ, כן? אנחנו שעה נסיעה מאושוויץ, והקהילה פה מאוד אופטימית, ואנחנו עובדים שיתוף פעולה מאוד מאוד חזקה עם הלא יהודים פה. כן, אז יש ב-JCC הזה, שזה לא מקום כזה בניין ענק, יש לנו מעל 50 מתנדבים לא יהודים פה. צעירים שמרגישים שיש פה, חסר משהו פה בפולין, שהרגו את היהודים, ואז ב-68 אמור להם לצאת. ואלה שלא יצאו, הילדים והנכדים שלהם, אלה שלא יצאו בזמן הקומוניסטי פה, שהיה הרבה אנטישמיות, אלה שנשארו, הילדים והנכדים שלהם, אלה שעכשיו מגלים את השורשים ובאים לפה, והאנשים הלא יהודים, הגויים, עוזרים לנו לבנות פה קהילה יהודית. אז זה מאוד, בשבילי, מישהו אני לא מפה, זה מאוד מעניין שמסתכלים על הרקע של אירופה, שזה כמעט כל יום, יש עוד בעיות וזה, ומה שאנחנו קוראים בעיתונות זה דבר אחד, ומה שהולך יום-יום להיות יהודי באירופה זה קשה. ופה דווקא בפולין זה הולך הפוך. אז בשבילי זה משהו מאוד מעניין, ובגלל זה אנחנו רוצים לדבר על האורחים, שלהגיד לעולם שהנה, שתחשבו על פולין, לעומת מה שראיתם פה, ואני בטוח שראיתם דברים קשים פה בארבע ימים האחרונים, אז יש פה עתיד, ויש פה צבע, זה לא פולין רק שחור לבן כמו לפעמים חשבנו.